שלי. נרות. מנורות. מנורות של חדרים, של רובוטיקה, זה הרבה אור, הרבה שעות של אור. מה מביא לי אור בחיים? כן. אור, עומרי, שיר, שי, לבנה. כן, להיות עם משפחה, להיות עם חברים. האמת שגם תוכנה, אבל בסדר, זה לא זה. שישתה מזה. לטייל, טבע בעיקרון, טכנולוגיה, אני מניח. חברים, משפחה, לשחק בדברים מגניבים. חנוכיה. חנוכיה. שמש. ואני מצפה לראות אתכם בפסטיבל בתים מדליקים. אני אהיה שם. ביי. נפגש בפסטיבל בתים מדליקים בחנוכה. ביי. ותבואו לבתים מדליקים! משהו מגניב! לא מסיבה בתים מדליקים? בעוד שבוע. ניפגש בבתים מדליקים! נתראה בפסטיבל בתים מדליקים.